אני לא רוצה להאריך בדברים, בטח אני לא אדבר פה על עצמי, אני רוצה להגיד לכם כמה דברים על מרץ. ולפני מרץ אני רוצה להגיד לכם כמה דברים על הבחירות הללו. הבחירות הללו יכולות להיות המפתיעות ביותר בתולדות ישראל. כל מי שהספידו את המחנה שלנו עלולים או עשויים לטעות, מפני שנתניהו וליברמן עשו את המשגה הכי גדול שפוליטיקאים כמוהם יכולים לעשות. הם התאחדו, ובאיחוד הזה שלהם הם מחקו את הפוליטיקה האתנית הרוסית. אין יותר מפלגה רוסית, ועכשיו הרוסים בישראל יכולים להצביע על פי רצונם, ורצונם איננו הרצון של ליברמן. נתניהו לא יעוף עכשיו, הוא יעוף אחר כך, אבל נתניהו יעוף. ביבי יעיף אותו. ולנו למרץ יש סיכוי גדול מאוד, כי ההמונים שיצאו פה לרחובות אחרי שנים של כל אחד לעצמו ויצאו לדרוש צדק חברתי, לאט לאט הם יבינו שאין צדק חברתי שעוצר בקו הירוק. אין דבר כזה. אין צדק חברתי שבו יורים בילדה בת 10 שחוזרת הביתה שלה, ואין גם צדק חברתי שבו מחבל מתאבד מפוצץ ילדה אחרת בירושלים. אין צדק כזה, זה לא יכול לעבוד יחד. ההבדל בינינו לבין מפלגת העבודה הוא מאוד ברור. אנחנו בעד צדק, הם בעד צדק חברתי. צדק הוא הכל, הוא גם השחרור מהכפייה הדתית, הוא גם זכויות האדם, הוא גם זכויות האישה, הוא גם כל הדברים שנאמרו פה היום, ואני חושב שהציבור ידע להבין את זה. הציבור ידע להבין שאין סוציאל דמוקרטיה בלי דמוקרטיה, כפי שאומר. לא יכול להיות שיהיה פה זכויות חברתיות אם אין לנו דמוקרטיה, ואם הם מפקירים את הדמוקרטיה, הציבור יפקיר אותם. אנחנו יכולים מאוד להתחזק, ואני בטוח שזה הולך לקרות. אני רוצה לבקש מכם משהו לגבי יום ראשון. השיטה של מרץ היא שיטה מבלבלת ומתעתעת. היא שיטה שנועדה לשמר מצב קיים. היא שיטה שנועדה לשמר כוח של הגמוניות. ואנחנו חייבים להבין את זה. אני שומע אנשים שאומרים לי שהם הצביעו לציפי לבני. אני אומר לכם, הם לא הצביעו לציפי לבני. הם הצביעו לשנלר ולשמאלוב. ואני אומר לכם, אם האנשים שבאו לפה היום יצביעו כמו שנהוג במרץ, קודם כל לחברי הכנסת המכהנים, ואחרי זה לי, אתם לא תקבלו אותי בחמישייה הראשונה. הדרך היחידה שאני אהיה בחמישייה הראשונה זה להצביע לי במקום הראשון. יש לנו נבחרת מצוינת בכנסת, הם כולם מצוינים, וזה טוב גם שכולם יישארו בחמישייה הראשונה. זה חשוב מאוד, אבל הדרך היחידה שאני אהיה שם ולא מישהו שבא עם 200 קולות מהבית, זה להצביע בעבדי במקום הראשון. עכשיו יש לנו את סוף השבוע, בואו נשכנע עוד אנשים, נתגייס לעבודה, ואני חושב שמרץ יכולה להצליח בגדול. תודה לכל מי שבא ובא לפה היום, זה ממש מרגש אותי. תודה.